יש הרבה בעיות בעולם הזה, הרבה צרות, הרבה נושאים שמן הראוי וחשוב לדבר עליהם. הרבה אנשים חוששים, הרבה מאוד עניינים, וכל אחד מאיתנו עכשיו, כשאני אומר בכלליות כזאת, היא חושב על דברים ספציפיים שמטרידים, שמלחיצים, שמפחידים אותו בחיים. אז לגבי הנושאים האלה ויותר מכך, אנחנו צריכים להעמיק את המחקר ואת המחשבה שלנו בעניין הפשוט הזה שהבורא יתברך נמצא איתנו בכל מקום. כלומר, אם אתה תנסה לחשוב איך אתה תתמודד עם עניינים של בריאות דרך רופאים, לא תגיע לשום תשובה טובה ושלמה. אם תנסה לפתור את הבעיות שלך של הכספים דרך הבנקאים, לא תגיע לישועה שלך בחיים. אם תנסה לפתור את הבעיות שלך בנישואין דרך יועץ נישואין, גם אולי תשיג דברים מסוימים, אבל אם לא תמצא את הפתרונות, לא נמצא את הפתרונות בתוך עצמנו, את הפתרונות הפנימיים, אנחנו לא נצליח להגיע לפתרונות בכלל. לכן צריך להגיע אל המקום הזה שבו אנחנו מתחברים בחזרה עם הבורא יתברך ומתקשרים איתו בקשר אמיץ וחזק. והדבר הזה נעשה על ידי שיחה, על ידי התבוננות, על ידי מחשבה, על ידי דבקות ועל ידי התבודדות, שזה שיחה עם הבורא. כל יום לדבר איתו, להגיד לו, אבא תשמע, אני... זה יותר מדי, יותר מדי בזה, יותר מדי בזה, כל כך מורכב ככה, כל כך מורכב ככה. תעזור לי לקחת את הצרות ולעשות להם upgrade להתבודדות. יש לך בעיה עם הילדים? בורא עולם, תעזור לי עם הילדים. יש לך בעיה בפרנסה? בורא עולם, אני לחוץ, כבר לא יודע מה אני אעשה עם הפרנסה. כל צרה, כל קושי, כל בעיה, פשוט לקחת את הנושא הזה, במקום לכאוב אותו עד התהום וליפול איתו עד הגיהנום, ללכת ולדבר על זה עם הבורא. בורא עולם, לך יש את הכוח להרים אותי, להבריא אותי, לסייע לי, לתת לי עצה טובה, שאני לא אתאה, וגם אם אני נופל, שאני אקום, תן לי את הכוח לקום. זו הדרך, זו הדרך האמיתית, זו היהדות האמיתית, ככה עשו ופעלו אבותינו הקדושים. אברהם היה קם בבוקר ומדבר עם הבורא, יצחק בצהריים, יעקב בערבית, אחרי המנחה. שלא לדבר, האימהות הקדושות, רק תפילה. דוד המלך אמר, ואני תפילה, תפילה לאל חיי. כל היום היא שיחתי, משה רבנו, אין נקודה בשמיים שלא שלח אליה תפילה. התפלל 515 תפילות רק על נושא אחד. בואו נלמד מהאבות הקדושים שלנו ונלך בדרכיהם הקדושות ונזכה לישועות. אמן. כן יהי רצון.